השיטה הראשונה שאני רוצה ללמד אתכם ולהדגים לכם איך לעשות מבחן שרירים, זו שיטה שהיא ממש טובה בשביל לראות בהתחלה מה ההבדל בין כן ולא. אבל היא פחות נוחה ליישום כי בשבילה צריך לעמוד. אז אני אדגים לכם איך אנחנו עומדים, ואנחנו מתחילים להתאמן על איזושהי שאלה שאנחנו יודעים מראש מה התשובה עליה. אני עומדת זקוף, אפשר לנשום כמה נשימות, ואני שואלת, האם קוראים לי סיגל? הגוף נוטה קדימה. אני לא שולטת בתהליך הזה, זה משהו שקורה לבד. עכשיו אני שואלת, האם קוראים לי מיכל? הגוף נוטה אחורה. התשובה כן, היא נטייה קדימה, התשובה לא, היא נטייה אחורה. אני חוזרת למרכז. האם אני גרה במדינת ישראל? כן, התשובה היא כן. האם אני גרה בתל אביב? הגוף נוטה אחורה, התשובה היא לא, אני לא גרה בתל אביב. מה שאני מציעה לכם עכשיו לעשות, זה להתחיל לתרגל את השיטה הזאת על שאלות שאתם יודעים עליהן את התשובה, שאלות מאוד מאוד פשוטות, כמו איך קוראים לי, איפה אני גרה. עכשיו אני רוצה ללמד אתכם איך זה בעצם עובד כשאנחנו הולכים לטיפול בשיטה שמשתמשת במבחן שרירים. השיטה שאני למדתי את מבחן השרירים היא שיטה שנקראת IPEC, בראשי תיבות של Integral Physical Emotional Clearing, אבל יש עוד שיטות כמו מוח אחד, קינסיולוגיה, שזה בעצם המילה הלועזית למבחן שרירים. כל השיטות האלה, אם אתם הולכים לטיפול בשיטה הזאת אצל מטפל או מטפלת, הם מבקשים לכם להושיט יד קדימה, ונותנים לכם למשל להחזיק ביד משהו שאתם אלרגיים עליו, כמו נגיד עגבניה. בזמן שאני מחזיקה את העגבניה, המטפל בודק את רמת ההתנגדות של השריר, הוא מפעיל לחץ. אם אני אלרגית לעגבניה, היד מיד תיפול. אם אני לא אלרגית לעגבניה, אני אוכל להפעיל התנגדות והיד תישאר יציבה. מה החיסרון בשיטה הזאת? שהיא דורשת עוד בן אדם שיבדוק למה אתם רגישים, מה יש לכם, וישאל את כל השאלות. ואנחנו רוצים לשחרר את התלות ממישהו חיצוני, מללכת למטפלים אחרים. אנחנו רוצים לבדוק בעצמנו ולקבל בעצמנו את כל התשובות. אז אני עכשיו אדגים לכם שיטה נוספת, זה בעזרת האצבעות. זה כן וזה לא. נדגים יותר קרוב, זה כן וזה לא. שוב, אני לא שולטת בתשובה, אני רק שואלת שאלה, ואנחנו נלמד איך לנסח את השאלות בצורה הכי מדויקת, ואני נותנת לגוף לענות במקומי. אז האם קוראים לי סיגל? האם קוראים לי שולה? האם קוראים לי מיכל? האם קוראים לי דינה? האם אני גרה במדינת ישראל? האם אני גרה בלוס אנג'לס? אז ככה אנחנו יכולים לנסח שאלות שאנחנו יודעים בתור התחלה בתרגול שאנחנו יודעים את התשובות עליהן, ולהתאמן בקבלת התשובה של כן ולא. עוד דוגמה למבחן שרירים עצמי, האמת היא שפיתחתי את הטכניקה הזאת כשהייתי בהנקה, ובתקופת ההנקה ולא יכולתי להשתמש בשתי הידיים, אז התחלתי לבדוק ככה, זה כן וזה לא, זה כן וזה לא. האם קוראים לי סיגל? האם קוראים לי מיכל? האם קוראים לי שולה? האם אני גרה במדינת ישראל? האם אני גרה בתל אביב? האם אני גרה באשקלון? וכן הלאה. אם אתם מוצאים דרך אחרת שאתם רוצים להפעיל את הגוף בשביל לקבל תשובות מהשריר, אפשר למצוא כמו שאני מצאתי. אני מלמדת אתכם 3 שיטות, ששוב, הראשונה היא מאוד נוחה בשביל בהתחלה להרגיש מה זה כן ולא, אבל זה פחות נוח כי אם אתם יושבים באוטובוס ואתם רוצים במקרה לבדוק משהו וזה לא כל כך מסתדר בעמידה, שאתם נמצאים באירוע ואתם לא רוצים עכשיו להתחיל לעמוד ולעשות תנועות מוזרות, את הדברים האלה, את השיטה הזאת, אפשר ממש בכל מצב, אף אחד לא ישים לב אפילו שאתם בודקים בשריר, וזה מאוד מאוד קל לתרגול. אז זהו סוף השיעור הראשון שלנו, מבחן שרירים
לכו לתרגל, אתם יכולים במקלחת, אתם יכולים במיטה לפני השינה, אתם יכולים בכל מקום, פשוט בשאלות של כן ולא, אפשר בהתחלה גם לשחק עם זה, עם הילדים, עם בן הזוג, עם חברים, תתאמנו וניפגש בשיעור הבא. להתראות.